המפתח לסלוח לאחרים זה להבין את התשוקה, המצוקה שהפעילה אותה. אז אנחנו משתחררים מכעס, מטינה, אבל בלסלוח לעצמנו יש לנו הרבה יותר מה להרוויח, אבל זה גם הרבה יותר מסובך. כי על מנת להבין את התשוקה שהפעילה אותנו, אנחנו צריכים להיכנס ללא מודע של עצמנו, לפרש את המניעים שלנו. מה שיש לנו להרוויח זה לא רק השתחררות מאשמה, יש לנו הרבה יותר מה להרוויח. מודעות לרצונות שלנו, שאז אנחנו יכולים לחוז אותם בשתי ידיים ולנסות לממש אותם. עשיתי שגיאה נוראית ואני לא יכול לסלוח לעצמי. שכחתי להזמין אותם לבר מצווה, או העלבתי מישהי שיקרה לי, ועכשיו אני לא יכול להחזיר את הגלגל לאחור, ואני לא יכול להירדם בלילה, וזה מייסר אותי. הדרך לנסות להשתחרר מזה, זה להתייחס לזה כאל טעות פרוידיאנית. לנסות להבין מה התשוקה שבבסיס הטעות. גם אם זה טעות גדולה מאוד, המבנה שלה הוא כמו של טעות פרוידיאנית. כששרון קיבל שבץ, נתניהו שלח לו תנחומי החלמה. אנחנו רואים את המוטיבציה המבצבצת בטעות הזו, מוטיבציה לתפוס את הכיסא. גם בשגיאה הנוראית שלנו, יש לנו מה לחפש את המוטיבציה. אם לא הזמנתי אותם לבר מצווה, אולי זה בגלל שאני רוצה להתרחק מהם. אם העלבתי אותה, אולי זה בגלל שהיא פגעה בציפור נפשי. אז מה היא ציפור נפשי? מה הדבר הכל כך חשוב לי, שבגלל לא ככה עשיתי דברים, אפילו שאני מתחרט עליהם? ואם הדבר הזה הוא כל כך חשוב לי, אולי כדאי שאני אקח אותו ברצינות, ואני אשקיע בו יותר. כשאנחנו מבינים את התשוקה בבסיס הטעות הפרוידיאנית, אז אנחנו יכולים לא רק לסלוח לעצמנו, אנחנו יכולים למנף את המודעות הזו לרצונות שלנו, כדי לאתגר את עצמנו לנסות לממש אותם, לעמוד מאחוריהם.